עוברים עכשיו לשימון ריקלין בכיכר הבימה בתל אביב. ערב טוב, שימון. אהלן, ערב טוב, פתיח ואנחנו מתחילים. ערב טוב לכם מלב תל אביב, כיכר הבימה, ערב טוב נועם פתחי. ערב טוב. ערב טוב ארי שביט. אל תהרגו אותי, צופים יקרים, אבל אני מבואס ומאוד מאוד עצוב. השמיים בוכים מאחורינו. אתמול אני ישבתי מולכם. עכשיו יגידו לי, יכתבו לי, אל תסגור. חברים. זה גשם שמנקה את הכל. תראה, ישר. תקשיב, אתה יודע מה הבן אדם... ישר הוא מכניס לנו. ארי, אתה יודע מה הבן אדם הזה עבר? אני מניח שלא ישבת וראית אתמול ערוץ 20. הם הרימו את המסיבה. הכי טובה בעיר, הוא, מגל ו... עזוב, אני לא רוקד יותר ולא חוגג יותר. עזוב, אני באמת, רצים לו להפיל, זה יהיה שידור יפה, כיפי. אבל אני חוגג, אני מעביר, ואז... עכשיו אני צריך להסביר לצופים. תראו, חברים, זה לא נגמר, זה נכון. כי הקולות לא נספרו עד הסוף, לא בנבדה, ולא במישיגן, ולא בוויסקונסין. נכון לרגע זה, לפחות שאנחנו מדברים. והפער הוא זעום. והפער הוא זעום, אבל הפער רק הולך ועולה. והמצב הוא בעייתי עבור דונלד טראמפ. מאוד מאוד בעייתי, המעטפות שמגיעות בהמוניהם, ואני לא יודע מה קורה לי, אני לא קונספירטור, אני לא חושב שהיה ברצח רבין קונספירציה. הקטע הזה שמעטפות מגיעות אחרי המחירות, בואי נצבר לך נורא פשוט. אני מצטער, אני לא מצליח להקל את זה. מה זה המעטפות האלה מגיעות בדיבור ישיר? 100,000 מעטפות, ביידן. אנחנו ישראלים? כן. השנה הייתה לך את החוויה הזו. בבחירות של מרץ 2002. ברור. 2020. היה נדמה בלילה שהליכוד משיג גוש של 61. נכון, לא מעטפות. רגע. למה? כי נתניהו הצליח לעשות בליץ מדהים, אבל זה היה מאוחר מדי. ריקלין, במדינת ישראל עד עכשיו... רגע, אני אגיד לך בדיוק מה קרה במרדה. הם לא מבינים. עד עכשיו מעטפות. אז אני אגיד לך מה קרה. המעטפות, טראמפ, בדיוק כמו נתניהו, זה אחד לאחד. הצליח להלהיט את השטח באופן בלתי רגיל, אבל ההצבעה המוקדמת, שהיא יותר דמוקרטית מלכתחילה, הוא הפספס. ריקלין, אין בעיה במעטפות. ריקלין, במדינת ישראל... שימי את הציוץ. במדינת ישראל השופט מלצר לא שחרר את הפרוטוקולים של הבחירות עד עכשיו. אז אתה לא רוצה שבאמריקה, שזה כפול 50 וכמה מדינות... אבל יש הבדל עם מלצר, מלצר לא משחרר מעטפות לבין זה. בואו תשמעו את מרק לוין. בסדר, הוא משפטן די ידוע בארצות הברית. אוקיי, let's step back, אוקיי? Okay? I've been hearing commentators trying to normalize all this change of voting, producer and court intervention and acting like this has gone or true or history or was compelled by the virus. That's clearly not true. על המוסי, כלומר, הוא אומר, חברים, הסיפור של המעטפות, שכל מיני הפרשנים ניסו למכור לנו, שזה דבר נורמלי ודבר רגיל, ארי שביט, זו המצאה, שימי את השני גם מוסי. רגע, אל תעשה מזה. ארי, זה לא... רגע, בוא. זה לא נורמלי לקבל... הנה, רגע, אני מכיר לך עוד אחד, ואז בבקשה. Mail-in voting was pushed out by the Democrats and they have filled score of lawsuits to change the rules set by state legislature. Unfortunately, active court have been more than happy to accommodate many of them and the Supreme Court failed to put his foot down. בסדר, אבל זה ביטור. רגע, רגע, רגע. מה זה סופרים קורט? הסופרים קורט השמרני הרפובליקאי. הלך עם הדחיפה של הדמוקרטים למעטפות. אני רגוע. קורט, אני מציע להתחיל את הדיון במקום אחר, אוקיי? אבל משפט אחד, מה שאת אומר, אם יש בעיה, ודרך אני לא מוצאים כלל אפשרות שיש כל מיני שחיתות רפובליקאי, דמוקרטית, יכול להיות. אם יש בעיה, אתה יכול להיות שקט של טראמפ, יש מספיק עורכי דין יקרים וטובים, הם יבואו לבית משפט שאוהד, והסיפור... ריקלין, אתה תוכל את זה, חבר'ה. תהיה רגוע, אם יש שחיתות, הבית משפט... ריקלין, אתה מדבר מתוך כאב. אם זה היה על מדינה אחת... בוא נתחיל, אפשר להתחיל למקום אחר? בוא נתחיל, אתה מרשה לי להתחיל למקום אחר. תשמע, הייתה לי סבתא נורא חכמה. צברית מיפו, מזיכרון, חכמה מאוד. היא הייתה אומרת, טיפשות שמצליחה נשארת טיפשות. עכשיו, אני רוצה להגיד את זה גם על הימין וגם על השמאל. אני רוצה להתחיל בשמאל, האמריקאי. גם אם באמת ביידן מנצח, האופן ההצלחה המטורפת של טראמפ פה, כן. ההישג הוא של טראמפ, גם אם הניצחון הוא של ביידן, היא אומרת שכל הקמפיין הדמוקרטי היום, כל התרבות הפוליטית הדמוקרטית בעייתית, היא לא קשובה לעם, היא לא, טראמפ מועמד בעייתי ביותר עם קורונה והכל, הם היו צריכים לנצח אותו ביג טיים. בלנדסלייד. אז לא רק שהסקרים מעוותים, והתקשורת התרגה,
אלא זה ש... תן לי רק לגמור את זה. מצד שני, אני אומר לך, אפילו אם טראמפ ינצח בסוף, מה שכנראה לא יקרה, הימין הישראלי, מה שאני אמרתי לך הרבה פעמים, ההתאהבות שלכם בטראמפ הייתה מוגזמת לגמרי כבר שנים. החוכמה של ישראל הייתה... תראה את התוצאות. אני יכול לענות לו? מה התוצאות? תראה את התוצאות. אתה עכשיו תראה את התוצאות. ביידן ונתניהו ביחסים טובים. אני יכול לענות לו. לא, אבל תשמע, ביידן הוא לא אסון. אני אתן לך פעם את הדוגמה הזו. גולדה מאיר הייתה סוציאליסטית ממילווקי. ריצ'רד ניקסון היה רפובליקאי אנטישמי גם. הוא היה נשיא ארצות הברית, היא ראש ממשלת ישראל, היא לא התעסקה בפוליטיקה. היא עשתה את ארצות הברית הכי חשובה. אנחנו בשנים האחרונות, היה נורא נוח לימין הישראלי להתאהב באוונגליסטים ובטראמפ. רגע, רגע, ולהתעלם מזה שהרגע, מיד אני שותק לגמרי, שהרוב באמריקה הוא אחר, והתעלמו ממנו במשך שנים, אז עכשיו אנחנו בבעיה. בוא נתעלם. שנייה, שנייה, כשאתה מדבר על להתאהב, קל מאוד להתאהב בטראמפ, יש המון סיבות להתאהב בטראמפ. אני לא זוכר, אני צעיר ממך קצת, אבל אני לא זוכר נשיא א' עם עשייה כזאת, ב' עם אהבת ישראל כזאת, ג' עושה מהלכים ומצליח בהם. אני מדבר איתך מחיסול קאסם סולימני, דרך הסכמי השלום ועוד היד נטויה. שגרירות ירושלים. ריקלין, אפילו, סליחה, ארי, אפילו אובמה, אוקיי, אנחנו לא אוהבים את אובמה, אבל זה לא איש שעושה כלום. 8 שנים בבית הלבן, אני לא זוכר שום דבר שקשור אלינו. אז איך שלא... זה לא נכון. איך לא... אבל לא, אני מסכים... אבל זה לא קשה, אתה צריך להבין שכשאתה מדינה קטנה, שעם כל הגודל שלנו תלויה באמריקה מאוד מאוד מאוד, אתה לא יכול לזהות את כן עצמך לגמרי. לא, זה משהו אחר, זה אתה יכול להביא ביקורת. זה מה שעשינו. אבל אתה אומר... אני מבין שנתניהו כזה, אריה, אתה קצת מגזים. אתה אומר, התאהבתם במישהו, אתה לא, תן לי שנייה, תן להשחיל. תראה, ברור שזה בלעת הוויכוחים פה בשסע בין הימין לשמאל, נוצרה יותר זהות, אני מסכים איתך, בין ממשלת ישראל לימין וטראמפ. אבל צריך להגיד שנתניהו גם כשטראמפ ניסה להפיל אותו עם ביידן באותו רעיון מפורסם, הוא לא הולך לזה, וצריך להגיד עוד משפט שנייה, שנתניהו וביידן ביחסים טובים. אני אגיד לכם אפילו עוד דבר, אני אגיד גם לצופים, שבסביבת ראש הממשלה, תדעו לכם, לא היום מורטים שערות. רגע, אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה. אני קורא במשך חודשים על תבוסה, על שחיטה של טראמפ. אין לו סיכוי. המסדרון עצר לניצחון, וכל השטויות של נייט סילבר וכל הקשקשנים. 90-10. תגיד לי, 90-10. דיברנו לפני התוכנית. הם לא עושים... עכשיו, טראמפ התחזק בפופולר ווטס, הוא קיבל אפילו יותר מפעם שעברה. השאלה היא, ארי, האם יש פה חלק מכלי התקשורת ומכוני מחקר, אני מצטער שאני אומר את זה, אני אגיד את זה, אני קצין בצהל, אני חושב שאני אדם נורמטיבי, אני מתחיל להרגיש שעובדים עלינו בעיניים. יפה. שמשקרים אותנו. יפה. ששיקרו אותנו מההתחלה. אז שנייה. אז אני אומר לך, אני לא בעניין שקונספירציה שלו מפה ומשם, אבל אני... אבל עובדות. רגע, אז אני אומר לך. הכוח הכי חזק באמריקה, הכי חזק באמריקה, טראמפ הוא תופעה צדדית, הוא מה שאני אקרא קואליציית אובמה. זה ההון הגדול האמיתי. לא חברות הנפט של פעם, אלא חברות ההייטק הענקיות. הון, תקשורת. התקשורת, האקדמיה, המיעוטים, ובעצם הברית הזו שמבוססת על תקינות פוליטית שבעצם יצרה התקפה חסרה, אני אומר לך כליברל, כאיש בא מהשמאל, התקפה מהשמאל על חופש הדיבור, על חופש המחשבה, היא חסרת תקדים. והאמריקאים התקוממו נגד זה. הכל שביידן, ההצלחה הגדולה יחסית של טראמפ, היא התקוממות נגד תרבות שהשתיקה את הרוב, את המעמד הביניים. בגלל זה אתה מפתיע אותי. את האדם האמריקאי. לא, אני אמרתי... לכן אני גם, אני ביקורת שלי עליהם, אני אומר לך, אם הם ייקחו עכשיו, ולכן המבחן שלהם... תסביר לי את הפעם, ארי, זה היה מכוון או לא? אם הם ינסו את הניצחון שביידן, עכשיו אתה רוצה, איפה התקווה? תכף נגיע, אני חושב את זה בסדר. אם הדמוקרטים עכשיו... לא, לא, אתה משיך על הרגע, תענה לי, תכף, אנחנו נמשיך להמשיך. האם לדעתך, אני קונספירטור, אני לא אומר שהם התכנסו בחדר אחד והחליטו את זה, האם הייתה רוח, הציידגייסט, אמר... לגמרי, לגמרי, התקשורת... בוא, אנחנו עושים הכל לשבור את טראמפ. התקשורת האמריקאית, המיינסטרימית, לא יכולת להגיד משפט ענייני או יש לך את זה בארץ, אז שלא יהיה שם. לא יכול. אז נשברו כללי המשחק. היתרוג של ביידן, הרי על ביידן יש מלא... אבל זה גם מכוני הסקרים, נועם. נכון. זה לא, התקשורת, אני מכיר, אני לא תמיד. אתה מפתיע אותי. רק שנייה, אני רוצה לדבר קצת על תקשורת. קודם כל, אתה מפתיע אותי. זה קורה בארץ. בכל המהדורות, התקשורת פלוס סקרים. אתה לא מאמין אם נכון לעשות מסקר. בתקופת בחירות אני לא מאמין לסקרים. רגע, אבל אני רוצה להגיד, אתה עשית לו הנחות לארי. ארי היום זה פרשן שבא מצד שמאל, אבל הכי הגון, הכי ענייני. רגע, תן לי רגע לסיים. אתה לא רואה את מהדורות שישי, אני רואה. ארי אצל אילה חסון זה לראות, ואני מעריך כל מילה שהוא אומר. אבל ארי, אתה עושה לו הנחות.
הגדולה של הימין, הגדולה גם של ראש הממשלה, זה לזהות כזה אוהב ישראל, לחבק אותו, ללכת איתו להחלת ריבונות, וכשאי אפשר, אז הוא הולך איתו להסכמי שלום. זה מה שהשמאל בחיים לא יבין. בחיים אתם לא תבינו את זה. רגע, קודם כל שעשה דעתו, אני כבר מזמן לא שמאל. אז קודם כל שעשה... לא, בלי כינוי, רקע, סליחה, אוקיי. אבל אתה חייב להבין את זה. אמרתי הרבה פעמים, אני מרכז לוהט. בוא נתייחס לגופו של עניין, בואו נעזור תשמע, אני, הערכה שלי למדינאות של נתניהו, ולעניין של השלום אחר, אמרתי את זה פה, אמרתי מיליון פעם, אני התומך הכי גדול של השלום הזה, וזה טראמפ ונתניהו עשו עם MBZ, ומגיע להם כל הקרדיט, ואני תוקף את כל אלה שלו, כל החמוצי השלום. אני אמרתי את זה מיליון פעם. אז התמרון של נתניהו עם טראמפ, סבבה, מעולה. אבל יש עניין שנוצר זהות, תשמע, אני מכיר... נכון, זה מאובמה. אני מכיר את יהדות אמריקה. אני מכיר את יהדות אמריקה. גם אני מכיר. עכשיו, אני לא אומר לך שהם כולם קדושים וצודקים. אנחנו לא יכולים לאבד אותם. נכון. עכשיו, אבל זה מאובמה, אבל רק שנייה. בסדר, רגע, אני רוצה להגיד לך עכשיו, אבל איפה הסיכוי? בוא נדבר בינינו רגע אופטימי. קודם כל נדבר על אמריקה ואז עלינו. ביידן זה איזה סיכוי בלתי רגיל, כי הוא אחרון הדמוקרטים המתונים של פעם. זה נכון, הוא לא אובמה, צריך להגיד. עכשיו, כל השאלה, אם השתלטו עליו הרדיקלים בדמוקרטים, על ההיסטור. הוא מוקף בהם, הוא מוקף בהם. אם הוא יבטא את מה שהוא באמת, יש סיכוי לאמריקה, אבל בוא נדבר עלינו. לנו יש הזדמנות בלתי רגילה, אפרופו מה שדבר על הבעיות, איתו לכרות מחדש את הברית עם כל אמריקה. זה מה שיעשו, ארי, איזה ברירה יש פה. ולכן אני מאוד מקווה שנתניהו מספיק נבון, ולהוביל את המהלך הזה של פיוס... ארי, אתה לא מאלה שחושד בנתניהו שהוא לא מבין את אמריקה כמו יאיר לפיד וחברים. אני רוצה לשאול אותך על ארצות הברית את שתיכם. האם בארצות הברית יש גם ארצות הברית הראשונה וארצות הברית השנייה? בטח. מה שראינו פה, אני אומר, הדמיון, תשמע, הבחירות האלו, שוב, חוץ מזה שזה כאילו לא הלך לטראמפ בסוף, כנראה, אבל הבחירות האלו הן בדיוק הבחירות פה ב-1996, ובדיוק הבחירות פה ב-2015. זאת אומרת, מה קורה? יש לך את האליטיסט נתניהו והאליטיסט טראמפ, שמובילים את המרד של העם נגד האליטו. כי זה בדיוק זה. עכשיו, מה ההבדל? למה הכל אבל זה מושגים שליליים? זה לא מובילים את המרד, זה רואים אותם... רגע, תן לי רגע. אני מכבד את זה לגמרי. רגע, אני מבין, אני מבין, אבל כל הטרמינולוגיה היא שלילית. אני גרתי... לא, כי מובילים מרד, זה לא מרד. הוא רואה אותם... הוא רוצה שתגיד שינוי. תן לי רגע להגיד, הוא רואה את העבודות שלהם. זה מרד, זה מהפכה. גם נתניהו, זה מהפכה, זה מה שכוח מעניין. הייתי יוצא לסיבובים במידווסט, קנזס, יוטה, נברסקה, ויומינג. זה הכל, זה מדינת, מדינה אחרת לגמרי. יש שם אנשים שמעולם לא ייסעו לקולורדו, או לא ייסעו ל-LA, או לא... מה אתה רוצה להגיד? בטח שיש ישראל, אמריקה השנייה. יש גם אמריקה השלישית. זה כמויות מטורפות של אנשים שלא רואים אותם. הם בפער גדול מניו יורק ומ-LA. הם לא מבינים איזו אמריקה. הם חושבים ששם לוקחים להם את כל הכסף. התרופות שהם קונים עולות באלפי אחוזים במחיר. הם זוהמים עליהם. ארי, בוא נעבור על ההשפעה על ישראל. מה זה עושה פה למחנה השמאל בישראל, וגם לנתניהו ולימין? לפני מחנה השמאל, אני רוצה לדבר איתך על המדיניות של נתניהו, באמת על ההישגים. מה הסכנה? ההצלחה הגדולה של הסכמי השלום מבוססת על שני דברים. ניציות מול איראן וסבלנות אסטרטגית מול הפלסטינאים. זאת אומרת, זה לא שקיבלו את הנרטיב של הימין לגבי הפלסטינאים, אבל אמרו, אנחנו ניתן לפלסטינאים להתבשל על אש קטנה, לא נתעסק איתם. נכון. זה הברית הישראלית הערבית הגדולה. וניציות מול איראן, אמרת את זה נכון. קודם כל ניציות. סעודיה תבוא, רק אם אנחנו ניצים עם איראן. אם חס וחלילה המחנה הקיצוני ישתלט על מדיניות החוץ של ביידן, הם יכולים מאוד לפגוע במהלך הזה. אני מאוד מקווה, יש לביידן יועץ בשם טוני בלינקן, שהוא שפוי, רציני, רציונלי. כן. אם הוא יוביל למדיניות החוץ, הוא לא יאבד, הוא כבר הצהיר שהוא הולך לעסקה עם איראן. אותה עסקה, אותה עסקה. אתה לא מאמין שזה מה? השאלה, אני אומר לך, זה הסיפור יהיה. מי הוא המינויים? אם, כי ביידן הוא הרי איש חלש. הוא היה די חלש גם לפני 20 שנה, והוא די חלש היום. השאלה, מי נהל את ההצגה? אובמה. אם המתונים ימנעו, יש סיכוי. אם האגף הקיצוני... כן, אבל אתה לא עונה לי. אני אנסה לחדד, אני אנסה לחדד. הבחירות האחרונות, פתחי וארי, גם בישראל וגם בארצות הברית, עברו מנושאים לזהויות. לגמרי. אוקיי? לגמרי. אני שואל, האם הקטע הזה, הבן זהותי, יירגע עכשיו, או שהוא עוד יותר יעמיק? זה השאלה. זה היה ש... זה יפה, זו השאלה. כי ביידן יש... מה הטוב בביידן? ביידן הוא כמו
סוג של גנץ, אוקיי? אם גנץ היה מצליח... וזה אנחנו מסכימים. אם גנץ היה מצליח, מה היה המסר של פיוס? לא של גאונות, לא של זה, של להרגיע. ביידן יבוא להרגיע? ביידן בטבעו, ביידן בזו הוא המומד, הוא איש באמת לא רק מתון, הוא גם איש של העם. תשמע, אני אכלתי בדיינר שלו בדלוור, איפה שהוא אוכל. זאת אומרת, הוא באמת... איפה שהוא גר היום, אגב. זה, הוא בא מהעם, הוא לא מתנשא. זאת הבעיה של טראמפ, לא היה לו מה לתקוף אותו. השאלה... אני מאוד מודאג, אני ראיתי כל מיני סימנים, שגם ההנהגה המתונה הדמוקרטית, הקריזמה, האנרגיה אצל הקיצוניים. ואותי מאוד מדאיג שהקיצוניים השתלטו... מה, קורטס וקומפני? זה לא יקרה, זה לא יקרה. ארי, אני אגיד לך מה יקרה. למה זה לא יקרה? אתה כל כך בטוח. אני אגיד לך כמה דברים. קודם כל, הכל יירגע, המהומות יירגעו, יהיו קצת עימותים, אבל ברגע שהשמאל הקיצוני לא מתדלק את הדבר הזה, חוגג את הזכייה של ביידן, להעיף את טראמפ, אתה לא מבין, זה אנשים שיכלו, אני רואה, אתה יודע, Saturday Night Live זה תוכנית סאטירה מקבילה לארץ נהדרת. מה שהם עושים לטראמפ זה תוכנית סאטירה קומית מאחלת לו למות מהקורונה שהוא... זה פשוט מדהים. הם יחגגו את זה, מבחינתם זה ההישג הגדול. ואז מה? רגע, רק שנייה. אז אני אומר, זה לא ילכו לאימותים ברחובות עם הרדנקים. זה לא יקרה, זה לא יקרה. יהיו אימותים ברחובות? לא, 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 אני לא מדבר אימותים ברחובות. אותי מדאיג מה שקורה באוניברסיטאות, מה שקורה במערכות העיתונים, מה שקורה בסלונים. זה מדאיג כבר הרבה זמן. זאת אומרת, השיח... זה השיח של הקיצוניים, של התומכי סנדר, הוא מאוד דומיננטי, הוא מאוד שיח זהויות, אגרסיבי, ברוטלי, מנותק מהמציאות, מנותק... ואני שואל אותך אם זה יימשך, ומה אתה אומר לי? אני מודאג. אתה מודאג. תראה, הם יודעים שיש לזה מחיר, לקיצוניות הזו, לבלק לייב מטר, לוונדליזם, באמת לפגיעה בסוחרים. אתה רואה, כולם ממגנים. הם יודעים גם שיש לזה מחיר פוליטי. אתה תבנה מועמד מהרפובליקנים לבחירות הבאות. אני מאמין שכל הדבר הזה יירגע. הבעיה... אתה מאמין שזה יירגע עכשיו? כן, כן, כן. הם ירגיעו את כל הדבר הזה, אתה לא מבין. זה כמו ההפגנות פה נגד נתניהו. אם נתניהו הולך, או לא יודע מה, או מפסיד בחירות, זה הכל נרגע. מה, אתה לא חושב כך? אנחנו צריכים לסיים, ארי, שביט, משפט סיכום שלך. משפטי סיכום. תראה, אני אחזור בעיקר אם... אני עדיין זהיר. אבל אני אומר, אם אכן ביידן מנצח... כן, כולנו צריכים להיות זהירים, זה לא נגמר עד שזה לא נגמר. זה הזדמנות כפולה. אחת, לדמוקרטים להוכיח בגרות ומתינות כלפי פנים, ולנו להושיט, ובמיוחד אני אומר לכם, חברים, להושיט יד אל אמריקה שלא די דיברנו איתה, ולנסות לבנות... זה יקרה, ארי. ביידן הוא הזדמנות אחרונה. ארי, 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 לפני שבוע אני הושעתי יד למפגיני השמאל בכיכר רבין. ארי. אמרתי להם, אני רוצה לבוא. אני מוכן להגיד כל מיני דברים עליהם. יש לך ראש ממשלה שהוציא את הקלסר של הפלן בי, פלן ביידן. אתה יכול להשתמש בזה. פלן בי, הוא יודע לי, הוא יודע, אתה ראית איך הוא לא נפל שם בשיחה של טראמפ בטלפון שניסה, הוא יודע להתמודד עם שניהם, נכון, יהיו חיכוכים, נכון. שאלה אם זה לא מחליש אותו. לא, זה מחליש אותו, ומדינת ישראל גם תשלם מחירים. שאלה אם זה לא מחליש אותו. אבל ישראל יודעת להתנהל עם... בואו נסכים הערב שאם זה ביידן, להושיט לו יד, לחבק אותו. אין שאלה, איזה ברירה יש לנו. את מערכת היחסים עם אמריקה. ברי שביט, כרגיל, לא מגרף. תודה רבה לך. אנחנו נצא לפרנסה. אני אשמח בהמשך הערב, אני מקווה. דקה ותחזרו עלינו. חזרתם אלינו, אנחנו כאן בכיכר רבים, אבל אנחנו עוברים מיד לארצות הברית. טל איינריך, הכתבת שלנו, ערב טוב. ערב טוב, מה שלומכם? יכול להיות יותר טוב, זו האמת. בואו תתני לנו תמונת מצב עכשיו, ותנסי לקיים איתי דיאלוג, בסדר? לא רק דיווח. אני רוצה לדעת מה המצב של טראמפ נכון לעכשיו, אם את יודעת, בנבדה, ויסקונסין, מישיגן, וכמובן אריזונה, ואת יודעת מה, גם צפון קרוליינה, אם את יודעת. אז חלק מהמקומות, קודם כל אנחנו יודעים שעדיין ייקח זמן עד שיהיו לנו תוצאות רשמיות ומלאות כמובן, וסביר להניח שזה גם לא יקרה היום. אם מסתכלים על כל המקומות האלה, בוויסקונסין המצב לא להיט מבחינתו של טראמפ, היא לגמרי כבר לפי המספרים שרואים ככה נוטה לכיוונו של ביידן. הקמפיין של טראמפ קיים איזושהי שיחה לפני שעה קלה, משהו כזה, והם עדיין ככה אופטימיים במידה זהירה לגבי אריזונה, לגבי נבדה. במישיגן הם מנסים להצביע להרבה מאוד ככה
פרצות במערכת נקודתיות, נקרא לזה ככה בשפה זהירה. למשל, אני רואה רפובליקנים מצייצים על זה, איך יכול להיות שבמישיגן יש יותר קולות מאשר מצביעים רשומים להצביע, או איך יכול להיות שיש פתאום איזושהי קפיצה במהלך הלילה בקולות, ככה, בריצה של 130 אלף קולות. אז טל, את יודעת מה? טל, אז טל, תני לי שנייה, טל. טל, תני לי שנייה, אז זה באמת סיפור, המעטפות פה והזיופים. כמה בארצות הברית זה עכשיו סיפור רציני בהליכה לבית משפט, בהבנה שבית המשפט העליון בסוף יפתור את זה, או שמצפים שטראמפ יקבל, או ביידן, את הניצחון של השני? כל צד אומר דבר אחר, תראה, סביר להניח שהרפובליקנים ינסו עכשיו לבדוק בזכוכית מגדלת כל קול שנראה להם, אתה יודע, במחוזות הקריטיים, במיוחד במדינות המפתח, אם זה מישיגן, אם זה פנסילבניה, שככה לוטשים אל עבריהן את העיניים, ואנחנו נזכיר את זה, כי זה לא שיטת בחירות כמו בארץ, ריקלין, דיברנו על זה, אנשים צריכים לחתום בחתימה כפי שהיא מופיעה במערכת, למרות שזה לאו דווקא נכון, יש ברקוד שצריך לסרוק, שאתה בא לקלפי לאו דווקא במקומות מסוימים, אתה צריך להראות תעודת זהות, אתה צריך להיות רשום בקלפי, עכשיו יש מקומות שאתה יכול גם לא להיות רשום בקלפי, ולא להביא תעודת זהות, ולבקש טופס שאתה מעיד, הנה אני, ואני צריך להצביע וללכת להצביע. זה דברים שאנחנו ישראלים לא מכירים, אתה יודע, ואצלנו הרי אנחנו הולכים לקלפי, מוודאים שיש רק פתק אחד, צטל אחד, ושאנחנו לא מקשקשים ולא מקמתים ולא, אתה יודע, פה כל הדברים האלה נתונים למחלוקת. טל, אני רוצה לשאול אותך, כי את שם, וכשאני גרתי שם, הייתי גם באיזה מערכת בחירות, אתה מבין ב-24 שעות אחרי, אתה כבר מבין מהתקשורת, מה-CNN, מה-Fox News, מה-NBC, ABC, אתה מבין כבר לאיזה כיוון הולכים, אתה רואה את זה אצל השדרנים, אתה רואה את זה אצל הסלבס שמצייתים, מה אלך הרוח, של כיפאון או של יש איזה צד שכבר חוגג? אין צד שחוגג, אני חושבת שאני מקפידה לעקוב גם אחרי CNN וגם אחרי פוקס, גם CNN מאוד מאוד זהירים, מה שכן, אני לא יודעת באיזה שנה אתה גרת פה, כרגע האנשים, הרבה צופים, הרבה רפובליקנים, אני יכולה לומר לך, ממש חשדניים לגבי מה שהתקשורת מספרת, ואיך שהיא מדווחת, איך שהיא עושה את הקולינג של המדינות, כלומר קובעת איזה מדינה היא אדומה וכחולה, אנחנו חיים פה בעולם שהתקשורת מייצרת את הנרטיב ולאו דווקא מדווחת עליו, ולכן בעצם הדאגה, לכן טראמפ התעצבן אתמול למשל מאוד שפוקס ניוז קבעו שאריזונה כבר כחולה, כי זה כלומר מזין איזשהו נרטיב מסוים ויכול, אתה יודע, יש כאלה שיגידו זה משנה מומנטום, יש כאלה שאומרים לא, כי הקולות כבר בקלפי, אז מה זה משנה, אבל באמת שאם השיטה האמריקאית, לא להאמין שזו אמריקה, שיש כזה ברדק סביב בחירות. טל איינריך, תודה רבה לך על הדיווח, תמשיכי להתקן אותנו. תודה, ערב טוב לרן רזניק. אהלן, ערב טוב. מיסטר קורונה. כן. טוב, בוא נתחיל בוויכוח של דעתי הכי רלוונטי עכשיו אולי לציבור. רגע, זה המעבר אחד שאתה עושה, איזה כיף לרז רזניק, שהוא לא בא מכזה לילה, מכזה בוקר, סחוט רגשית. אני נשארתי עד 5 בבוקר. יש פה גם קורונה, זה המעבר שצריך. אבל אני, תראה, אני מקצוען, אני קודם כל עיתונאי. אתה עיתונאי עם נשמה, זה הבעיה שלך, אתה עיתונאי עם נשמה, אתה לוקח ללב. אני רוצה לספר למאזינים, פגשתי את ריקלין, ריקלין פנים נפולות, היה צריך להרים אותו, הוא גם עבד בזה, זה טרי. אני יותר מדי מעורב בזה, אבל לא משנה. אבל בוא נדבר על קורונה. נראה לי שמה שהכי מעניין את הצופים שלנו זה פתיחת החנויות בקרוב. יש איזה דיבור שלערים מסוימות, לערים הירוקות, אפשר לפתוח את החנויות. האם אתה יכול להיות פה היום איש של בשורה מרזניק? אוקיי. אז אני אגיד, אני גם איש של בשורה, אבל גם איש של דאגה. אני איש של בשורה כי קבינט הקורונה החליט, וזה צריך לעבור עוד אישורים סופיים, נגיד את זה כי עוד יש פה סייגים, לפתוח את החנויות ביום ראשון הקרוב בערים ירוקות. עם סייגים שלא היו עד היום, רק 4 אנשים... נדמה לי שכל הערים בישראל, חוץ מהערים הערביות, תתקן אותי, הם ירוקות היום. כן, אבל היום... דקה. אני רוצה להגיד... אתה מבין את הקטע? תראה איזה קטע. אם זה ערים ירוקות, אל תקרא, אל תכרס. לא, אני אגיד לך מה. הכל אצלו קונספירציות, זה אפשר להשתגע. לא, אני מנסה להבין. זאת אומרת, גם זה קונספירציה. לא. של ביידן. לא, זה דווקא של טראמפ, תקשיב. אם מותר לפתוח חנויות... אם כבר של גנץ, תכף תראה. הוא מוציא עליך את העצבים של ביידן. חבר'ה, זה אחד ועוד אחד, שום עצבים. אם מותר לפתוח חנויות רק בערים ירוקות, וכל המדינה ערים ירוקות, חוץ מהמגזר הערבי, האם מותר להגיד שהמסקנה היא שמותר לפתוח חנויות בכל המדינה?
חוץ מהמגזר הערבי. כן, כן. זה בסדר? אבל... כן, מה זה משנה? תן לי להגיד לך. אתה עשית מזה דרמה, הוא צודק. אתה מתעקש על משהו פחות חשוב. שנייה. ראשית זה בדרך שלא הייתה עד היום בישראל. ארבעה אנשים בחנות, וכל העובדים בחנויות, שנייה, יצטרכו לעבור בדיקות קורונה. לא היה זה עד היום בשום... מה? בשום מגזר. העובדים... העובדים. לא, העובדים, אבל זה לא היה עד היום. נכון. אפילו בבתי הספר עד היום, לא חייבו את המורים לעבור בדיקות קורונה, ואני עובר להחלטה הבאה של הקבינט, לחייב, נראה איך זה יעבוד, את כל המורים לעבור בדיקות קורונה, כי היום זה רשות. פרופסור רוני גמזו, ממונה הקורונה ריקלין, הציע היום לאסור על ישראלים להגיע לשטחי יהודה ושומרון. אין הכוונה לאנשים שגרים שם. הכוונה בעצם, המטרה של זה, היא בקשר לערבים ישראלים שהולכים וחוגגים בערים האלה, בעיקר ביישובים הקרובים לקו הירוק, ושם מפירים את ההוראות. ואז ניכנס לגזענות ולבגץ וזה. רגע, אני רוצה לשאול שאלה. לא, לפני גזענות. עכשיו שנייה, אני רוצה אבל להגיד. אני יכול רק לשאול שאלה? לא. אנחנו נכנסים לרמזור, אנחנו הגענו לרמזור, זה הרמזור שגם... אתה אומר, הצור אדום. לא, כי זה הכי מעניין. אם יש החלטה כזאת, אנחנו ברמזור. אז חזרנו לרמזור אולי. לא, התחלנו רמזור. לא, חזרנו, כי היינו בו ונכשלנו בו. היינו ברמזור ונכשלנו בו. אז ככה, אתה צודק, זה נראה כמו חזרה לרמזור, כי מפרידים ערים ירוקות, שכמו שריקלין אומר, זה רוב רובה של המדינה, שוב פעם, אתה צודק, לבין הערים שהן אדומות, אני רק אסייג שלמשרד הבריאות יש רשימה חדשה נוספת של ערים אדומות, ואני לא בטוח שזה יישאר הפעם רק במגזר הערבי, ערים אדומות. מה השלב הבא אחרי חנויות? ייפתחו מסעדות או לא? לא ייפתחו. לא, כן, נכון, רזיק צוחק, אני יודע שהבן שלי מתחתן, נכון. ואני צריך לדעת. ריקלין, נכון שמסעדות זה פרנסה, אבל כל משהו פנאי ובילוי, הופעות, ריקלין, אני רוצה עוד לענות לך, אני רוצה עוד לענות לך. תענה, כי אנחנו צריכים לסיים. לא, לא, לא מסיימים כל כך מהר, מה פתאום מסיימים? רק התחלנו. משרד הבריאות מתנגד לסגירת החנויות, לפתיחת החנויות ביום ראשון. שנייה. הוא חושב שזה מסוכן, הוא חושב שזה יביא סגר שלישי, אז לפני שאתה משמח את הצופים ואומר, כולם מחכים לפתיחת חנויות, מבחינת שר הבריאות יולי אדלשטיין, אני אעשה את זה יותר ספציפי, ההחלטה הזאת שגויה ומוטעת, ותביא אותנו לסגר שלישי, לא במהרה בימינו. רן רזניק, כרגיל, לא עונג לנו. תודה. אתה יותר מדי רציני. אני עצוב, רציני, והוא מחייך, מבסוט מהחיים. אני עצוב מאוד. מזל תאומים, זה יפה. תודה. אנחנו נצא לפרסומות, תכף נחזור. עכשיו אני רוצה לעשות לכם, להראות לכם, כיוון שאני אוהב את הצופים שלי, אני רוצה להראות לכם מיצג מיוחד, שלא תראו ביום רגיל. שמאלני מחייך. וואלה, מחייך. עוד, אני, טיפה, חיוך עוד לא מלא, כי אני רוצה לוודא, לנעול, להיות בטוח, וויסקונסין, מישיגן, אני מאמין שגם פנסילבניה, אני מאמין שגם ג'ורג'יה. אתה יודע, אמרת וויסקונסין, אני רוצה לשאול אותך שאלה. אומרים לי שבוויסקונסין יש 3,239,920 זכאים להצביע. הצביעו... עוד 110,000 מעל האנשים האלה. אתה רואה נתונים. אני לא... אתה יכול להסביר לי את הנס הזה, אם אתה כבר צוחק וזה... תסביר לי. יכול להיות שזה בני ברק, אני לא יודע. זה בני ברק. יכול להיות. או שזה, אתה יודע, באום אל פחם. בואו נדבר ברצינות עכשיו. איך זה ישפיע על השמאל הישראלי בעיניך, הניצחון המסתמן של ביידן? אני חושב שישפיע מאוד. אני חושב שהנוכחות של טראמפ, אגב, לא רק על השמאל הישראלי, על העולם כולו, העובדה שהיה אדם כמו טראמפ ברשות המעצמה הכי משמעותית בעולם, שבעיניי הוא באמת אדם מופקר. אני יודע שהרבה מהצופים שלנו והצופות שלנו אוהדים אותו. תלוי באיזה תחום, בקורונה כן? לא רק בקורונה. הבנת מזרח התיכון והבנת העולם, הוא לא רואה את אובמה ממטר, וגם אתה יודע את זה. אובמה היום, אתה יודע שהרס מדינות שלמות. אני חושב שאנשים... תודו בזה. אני חושב, שוב, היו לו הישגים במזרח התיכון, לא יכול לקחת את זה ממנו. לא, אורי, אתה יודע, זה מדהים. אדם שהנוכחות שלו השפיעה בהשפעה מאוד מאוד רעה על העולם. לא נכון. יש מצב שטראמפ... לא, חברים. זה הקטע, אני מנסה לייצר שיחה שהיא לא רק ביבי או לא כן ביבי. לא קשור לביבי. או לא טראמפ. אני רוצה לדבר הלאה. אני רוצה להבין מה האג'נדה. לאן הולכים? האם הפילוג והשיסוי... תשים לב, אורי זקי,
אין אלימות בארצות הברית, שמת לב? בוא, קודם כל... אתה יודע למה אין אלימות? רגע. אתה יודע למה אין אלימות? קודם כל יש הרבה מאוד אלימות בארצות... לא, עכשיו אין. חכה. אין שום אלימות. אני שמעתי... אתה יודע למה? כי השמאל, חושבים שהשמאל זכה. רגע, ריקלין, שקט. תהיה זהיר בעניין הזה. בדיוק. כי מיליציות בדרום... חבר'ה, כל האנטיפה במרכזי הערים, שקט. נכון. ריקלין, שמעת היום... משוגע יש פה ושם בכל מקום. ריקלין, שמעת לפנות בוקר שעונם, הבוקר שעוננו את טראמפ, למעשה מתחיל קו שאומר הבחירות האלה מזויפות, דבר שהוא... הוא רוצה לערער לבית המשפט. הוא לא! הוא אומר, תעצרו את הספירה עכשיו כשאני מוביל, דבר הזוי לחלוטין. לא, הוא מערער על העניין של המעטפות. ריקלין, אתה יכול להבין שם מעטפות בעייתים? הדבר הזה ברור שהוא חוקי, הריפובליקאים מתנגדים לזה, אבל הוא, לטראמפ יש קו ישיר לאנשים מאוד מאוד בעייתים. אגב, בגלל זה גם יהודים חוששים מטראמפ. לא בגלל טראמפ עצמו, אלא בגלל הסוג האנשים. סבבה, ועדיין יפה. לכן הייתי נזהר לי להגיד את זה. רגע, חברים, אבל זה תמיד התיאוריה בריא ושמה התיאוריה מול מציאות. הלוואי ואתה צודק. במציאות, אנחנו ראינו שאוטמים חנויות, וראינו שסוגרים סופרמרקטים, זה שהם צבועים, והיו בטוחים שתהיה אלימות. אין כלום. ריקלין, זה שהשמאל צבוע לגבי האלימות שיוצאת ממנו, גם... לא, באמת, אתם צבועים ברמות. אתם אלימים? יש אלימות בשמאל? אתה צריך להבין. יקירי, אני... יש אלימות בשמאל? קודם כל, בשמאל הישראלי בוודאי שאין. לא, לא קשור לזה. בוודאי שאין. בוודאי שאין. אתם מלאכים. אין שום אלימות בשמאל הישראלי. השוטר ששבר את הצלעות שלו ליד בלפור, זה פשוט מלאך השם. שום אלימות בשמאל הישראלי. ריקלין, אני רק רוצה להגיד, אבל אם טראמפ יעורר זעם בקרב מצביעים, אני אומר לך שאתה לא יודע לזהות אותם, זה אנשים מקנטקי, אנשים במיליציות לבנות, ווייט סופרמסי. אני לא אומר שכולם קדושים. לא, תקשיב. עם נשק. מסכים? עם נשק. לכן זה מסוכן מאוד. עם ארסנל. צ'רלוט צבי, פיצבורג, אבל האלימות המאורגנת במרכזי הערים לא קורית עכשיו. אבל אתה בהיסטריה סתם. אתה בהיסטריה סתם. כל המהלך הזה פה בארץ יעשה טוב לימין ויעשה טוב לנתניהו. למה? ולכל הגוש הזה. כי מה לעשות, הסיפור, הנרטיב הזה שאומר, שמה יושבים אנשים שהולכים להפוך את הקערה על פיה ולעשות נזק. אבל זה לא ילך. רגע, שנייה. אולי יחדש את חוזה הגרעיני מאיראן. יאחד את הימין. אתה חושב שאני אראה לזה? אני מדבר רק על המקומי. אז הוא אומר, נתניהו יגיד, רק אני יכול להילחם. כל הימין יתאחד. בממשל עוין. כל הימין. אבל לא יהיה אפשר להגיד. יתעורר, הימין רדום וסווה, והיום... על ביידן, אגב, גם על אובמה זה לא היה בצדק. אבל בגלל הרקע שלו, השם האמצעי שלו, כל הדברים האלה, חוסן? הרבה יותר קל, כן, היה הרבה יותר קל להדביק לו את זה, זה היה נושא מאוד אוהד את ישראל, אבל ביידן יש לו היסטוריה. פשוט טועה ברמון. ביידן בסנאט מאז שנות ה-80, עם היסטוריה אדירה למען ישראל, יש לו קשר אגב אישי מאוד... מאוד טוב עם נתניהו. אתה פגשת את ביידן. אני פגשתי את ביידן לפני כבר קרוב ל-20 שנה, כשהייתי יועץ של יוסי ביילין, לשיחה בשש עיניים. אתה יודע שביידן מדבר על זה, הוא עוד היום אומר. ריקלין, אני שמעתי את אותו בנאום. תן לי להגיד לך משהו. הוא אומר, בזכויות אורי זאקי. ריקלין, אתה הולך. I will continue. ריקלין. The good relationship with Israel. אני אצלו לקחת את הרייבן. זה לא טלוויזיוני מה שאני עושה עכשיו, אבל אתה עולה אצלנו ברדיו כל שבוע, ומה שאתה אומר, זה הימין צריך לקבל ביתה בתחת, אנחנו לא מבינים מה קורה, אתה כל הזמן נותן בעיות. זה מה ש... זה הביתה בתחת שהימין יקבל, כשבאמריקה... רציתי הסכמי שלום עכשיו. לא, אני רוצה עוד הסכמי שלום. אתה יכול להתאבל, אבל את הימין פה... ועכשיו זה עלול לחתך, תהיה מלחמה. השמאל מביא מלחמה, לא משלום. הימין פה בבחירות הבאות מאוחד מאי פעם, כל מה שרצית הולך לקרות. בוא ניתן לזה, אני רוצה לשאול אותך, האם יש סכנה להסכמי השלום? להסכמי השלום עם האמירויות? בהמשך, ערב הסעודית, עוד מדינות, או שיש אנשים בימין שאומרים שהשמאל מדבר בסיסמאות יפות, אבל אז פורצת מלחמה. אתה מדבר על השמאל האמריקאי או השמאל האמריקאי? אני לא רואה הבדל גדול. אגב, ביידן הוא האגף הכי מתון במפלגה הדמוקרטית. אני חושב שביידן יעסק המון המון עכשיו בארצות הברית פנימה, אני לא הולך לראות, לא רואה פה, ודיברתי... השאלה מי הצוות שלו מסביב. חזרתי שבוע שעבר מארצות הברית, בוושינגטון, עם אנשים שהולכים להיות בממשל שלו. אני חושב שהנושא הפלסטיני, הנושא הישראלי, לא יהיה בכלל גבוה. הוא יקשור אותם יחד. לצערי, אגב. הוא יקשור את הפלסטינים. הוא יקשור. הוא יקשור, הוא יגיד, בלי הפלסטינים, אין ערב הסעודית ואין את כל הדבר הזה. זה הפחד. וזה יחזיר אותנו לכל הזה, אבל אני חייב לשאול שאלה לסיום את אורי זאקי, כי בכל אופן אנחנו צריכים להעביר את השידור. זה נכון שהוא סליפי ג'ו, שישבתם? מדי פעם, מדי פעם הוא נתן הכי קטנה. אני חושב שמה שיעשה ביידן ירגיע את ארצות הברית. אני חושב, אגב, שהאותות של הניצחון הצפוי שלו שהיה, ניכרים גם בנתניהו. נתניהו בשבועות האחרונים, הוא נתניהו אחר, אני חושב, בין השאר, הרבה יותר רגוע, לדעתי זה בגלל זה. הוא היה טראמפ. ושוקל להצביע לו, אני רואה. ממש לא, אני חושב ש... מה שאבל יפה בנתניהו, שהוא ככה עובר מלהיות טראמפ, לביידן. זה מנהיג שיודע לקרוא את המפה. זה שחקן תיאטרון. זה שחקן תיאטרון טוב. זו יכולת. ומוכר רייטים טוב. ומוכר רייטים טוב. ועושה שלום. ועושה שלום על כל ישראל. אמן. אורי זאקי, תודה רבה לך. תודה. ברכות. תודה רבה, באמת. ברכות. מגיע לנו.
הרבה בן זמן. אדם, יושב בן אדם, חוגג. ברכות, נכון. בוא, בלי ברכות. רק לא, רק לא לנחס, זה עוד לא נגמר. אבל אני מאמין שבסדר. אתה יודע מה הברכות, אולי נצא לנחס ככה. אנחנו עוברים לזיסר? היי. אוקיי, אז ערב טוב לפרופסור זיסר, מה שלומך? בסדר גמור. מה שקורה שם, קורה שם. מה שקורה אצלנו, קורה אצלנו. אתה יודע, עם כל הכבוד לארצות הברית, יותר חשוב מה שיעשו היהודים. אוקיי, ואני איתך רוצה לדבר גם על מה שיעשו הערבים, כי אתה אחד המומחים הגדולים לתחום הזה. איך בחירה אפשרית של ביידן אמורה לשנות את המזרח התיכון החדש שטראמפ ונתניהו מעצבים לאחרונה? אני רואה בעולם הערבי, טוב, עולם ערבי זה דבר רחב, אבל נאמר, המדינות שמתונות, המדינות שהן נגד איראן, המדינות שהן קשורות שלום עם ישראל, שהן ידידות של ארצות הברית, אצל המדינות האלה יש קצת דאגה. כי הן חוששות שביידן יהיה פייסני כלפי איראן, והן חוששות שביידן, כמו ממשלים דמוקרטיים קודמים, יסתכל על המזרח התיכון בעיניים אמריקאיות, בחירות, דמוקרטיה, אחים מוסלמים, כל פתק קובע. המזרח התיכון הוא אחר, טראמפ הבין את זה, והדמוקרטים פחות מבינים את זה, אז אין הרבה התלהבות שם. אבל אחרי שאמרתי את הדבר הזה, אני לא חושב שיש שינוי דרמטי במדיניות האמריקאית כלפי האזור, אבל בשוליים, כן, עוד פעם יתחילו לדבר עם הפלסטינים, ועוד פעם הפלסטינים יחשבו שהם במוקד, ואז אנחנו נראה את כל השיח הזה והתביעות שלהם, ואולי גם קצת גל טרור, כי תמיד כשמדברים על שלום, אז הפלסטינים אומרים, בואו קצת נלבה את השקיע. פרופסור זיסר, זה מה שאני רוצה לשאול אותך, הרי אובמה הגיע עם הצעה לפלסטינים, אבו מאזן אפילו לא ענה להצעה, אנחנו לא יודעים את זה, אבל כמובן לא ענה. זה מה שאנחנו הולכים לראות, כי בכל זאת, נתניהו וטראמפ שינו משהו במזרח התיכון. האם הדבר הזה השתנה, ואבו מאזן יבין שהוא כבר לא יכול, זאת אומרת שהוא משלם מחירים על זה שהוא לא נכנס למהלכים כאלה? לא, לא. כמו שביידן, נתקע לנו, אוקיי, אנחנו נודה לפרופסור זיסר ונצא לפרסומות. ומכל הפוליטיקה הגבוהה והמזרח התיכון, נעבור קצת לקניות, נעבור להילה גרינפלד, ערב טוב לך. ערב טוב. בעלת איזי ביזי. נכון. משרד פרסום לקניות. משרד פרסום. מרצה, מומחית לקניות ברשת. אמת. מה זה חודש הקניות של נובמבר? או, אז נובמבר... כי שאלו אותי, אני חייב להגיד לכם, שאלו אותי אם אני קונה, קניתי אי פעם משהו ברשת באינטרנט, והתשובה היא לא. אם אתה רוצה חולצה מבריקה מנומרת, כמו של הילה, איפה אתה תמצא? אתה תלך חנות חנות? אני הולך לחנות בישראל. אין חנויות עכשיו, הכל סגור. אז מה עושים? אוקיי, אז בוא נתחיל. עסקנו בארצות הברית, וכולם מדברים על זה, אז חגיגות הנובמבר סייל נפתחו השנה מוקדם. אמזון בעצם נתנה את יריית הפתיחה, ודחתה את האמזון פריים דיי, שזה יום הקניות הגדול, מיולי לאוקטובר, ובעצם פתחה רשמית את חגיגות הנובמבר סייל. מה זה אומר חגיגות? יש הנחות כאילו? כן, יש הנחות מטורפות, מי שצופה בנו יכול לפתוח יומן ולהתחיל לשריין. אבל לא עדיף לקנות תוצרת ישראלית? לא, זה מפריע לי מאוד. שנייה, רגע, אז שנייה, אוקיי. בוא נפתח בזה. דווקא בימים של קורונה, אני אומר, אולי נעשה... צריך לשלוח את האנשים לחנויות רחוב, את רוצה לשלוח אותם לאמזון? אבל קודם כל, חנויות הרחוב סגורות, בגלל התו, בגלל הסגר, אבל שנייה, הישראלים לא פריירים, בדרך כלל את חגיגות נובמבר פתחו הסינים בחג הרווקים הסיני שנחגג ב-11 בנובמבר. אתה לא מכיר? רגע, אבל שנייה. מה יש לך? אני אסביר לך, לפני הקריסמס, יש חודש שבו כל גאוני השיווק כמו הילה, המציאו חודש כזה, כמו ששבועות קשור עם מוצרי חלב, ממציאים את זה, אנשי שיווק ופרסום. זה חגיגת נובמבר. אז רגע, צריך לפתוח יומנים. שנייה, אם אתה רוצה ללמוד לרכוש ברשת, צריך לפתוח יומן. אבל אם דיברנו על הישראלים, הישראלים לא פריירים, אל תדאגו להם. את החגיגות הנובמבר סייל פתחו הסינים עם החג הרווקים הסיני, שנחגג ב-11 לנובמבר, 11, 11, 1, 1, 1, רווקים.
והגיעו הישראלים. מנה גאוני. וזה הסינים. והישראלים השנה, בכלל בשנים האחרונות, אין, אתה לומד פה מלא, אני מחדשת לך עכשיו. אני רווק, אני לא סיני, מה אתה מסתכל עליי? אז תקשיב. רמה גבוהה, זה מרתק. את הסיילים הגדולים של נובמבר פותחים השנה הישראלים בשופינג אייל. אוקיי. הישראלים המציאו את השופינג אייל לפני כמה שנים בשיתוף עם גוגל, ובעצם את התאריך הראשון של חגיגות נובמבר פותחים הישראלים עם שופינג אייל. אייל זה תוצרת ישראל. תוצרת ישראל, מוצרים ישראלים. יפה. יום למחרת אתה לא מספיק לנשום, נחגג חג הרווקים הסיני. לא לקנות כלום. אז זהו. רגע, רגע. כלום. איך בשם אלוקים, שאני מאוד אוהב, גם אני, ישראל קשורה באיזושהי צורה לחג הרווקים הסיני. תקשיב, אתה, מה אתה במערה גר? איפה אתה גר? היא מקדימה אותו, היא אומרת, בואו תבזבזו את כל הכסף יום לפני. מה? אני, אנחנו לא סינים. אני אדבר את זה ריקלינית, אוקיי? אני אדבר בצורה שאתה מבין. נתניהו נתן לך עשור כלכלי, אני בשפה שאתה מבין, נתניהו נתן לך עשור כלכלי מדהים, רגע בשנייה, נתן לך עשור כלכלי מדהים, אנשים היה להם כסף, רצו לקנות, לא רצו ללכת לעמוד בחנויות. הם מחפשים סיבה למסיבה. והעולם נתן להם, אתה נכנס לחנויות, מוצרים, סיבה למסיבה. ואנשים בזבזו כספים כל יום שלו חבילה. אחרי 11, שנייה, יש פה תאריכים, אנשים פתחו יומן, הם רציניים. אחרי חג הרווקים הסינים מגיע הבלק פריידי, זה יום שישי האחרון של חודש נובמבר. פעם לפני הקניות אונליין, אנשים היו עומדים בתורים ברחובות ומחכים לאייפון החדש שיושק. היום אנשים יושבים בפיג'מה ובנעלי בית, ובמקום לחפש חניה ולעמוד בתור, זה נורא. יש לזה המון יתרונות, לא, בעיקר לא, עכשיו בקורונה. לא, את מקדמת משהו, תקשיבי, באמת, אני אולי הקורונה בא להגיד לנו משהו. אני חייב להגיד. אולי, רגע, רגע, אולי הקורונה בא להגיד לנו. שמה? שאנחנו קצת מגזימים בתרבות הצריכה, שאנחנו לא צריכים להסיע מסין בגד שעולה שקל או 10 שקלים, שאנחנו לא צריכים את כל הדברים האלה. רואה את הסוודר שלי? כן. סבבה. נכון. אוקיי. נסיים, בסדר. כל הדברים האלה בסוף. ושאם נכנס, ושאם חולצה עולה 100 שקל. זה לא המהות. אם תשאל אותי מה הטיפים שלי, אם נצליח להגיע לזה, כי יש לנו את הסייבר מנדי, שנחגג אחרי הבלק פריידי, אז כשאתה שואל אותי... את לא מבינה באיזה ערוץ את משדרת, אני רוצה להסביר לך. בתור טיפים, שנייה. את תקדמי רק ימי קניות אונליינים ישראלים והליכה לחנויות רחוב. אז שנייה, אז בואו נשוחח על זה. יאללה. קודם כל, הטיפ הראשון שלי זה להגיע עם רשימה מסודרת. ולמה? כי למי שיש ילדים יודע שבכל שנה גם ככה צריך לרכוש בגדים לחורף ונעליים. אז אם אתה כבר רוכש, אתה יכול לבחור כמובן לרכוש ישראלי, אבל שדרך אגב הם נותנים פייט ממש שווה, ויש הרבה מוצרים שאני ממליצה לקנות בארץ, אפילו מוצרי חשמל, כי יש פה אבא ואימא וטלפונים. ובסוף אתה משאיר את הכסף אצלנו. סלולריים, אבל הרעיון ברכישה, שאם גם ככה אתה צריך לרכוש, אתה יכול לחסוך אונליין אלפי שקלים איפה בשנה. איפה את זורקת את כל מה שאת קונה? אני קונה דברים שאני צריכה. את קונה כל יום בחיית? לא. לא? ממש לא. עם יד על הלב, אני לא קונה כל יום. אין כמו ללכת לחנות, לקנות משהו ממוכר ולדעת שה100 שקל האלה השאירו אצלו 30 שקל, ועם זה הוא מאחד את זה. אני מסכים, אבל... חלס עם זה עם הקניות בחול. אז בוא אני אגיד לך משהו. ובפריידי ולממן כל מיני סינים מיליונרים. קודם כל אתה צודק, ואני חושבת שהמהפכה שצריכה להיות שלכל בעל חנות רחוב יהיה אתר אונליין. בסדר, אם יושב בחור בירקן בן 80, זה סבבה. במקום לעבוד קשה, הוא יכול פשוט לייצר אתר לקניות אונליין. ביזי ביזי. לא, אני לא מייצרת אתר מכירה אונליין. יכול להיות שגם, אבל זה לא הרעיון. הרעיון הוא באמת להקל על כולם. גם בעלי החנויות לחסוך להם שכירויות, ובאמת לייעל את הכל. הרעיון הוא לא לעודד... אגב, שגריר סין נמצא אצלנו באוזן עכשיו, הוא מוסר תגובה. מאוד כועסים עליך בסין, שאתה נגד חג הרווקים. ממש לא אכפת לי. מאוד כועסים עליך. אתה לא תוכל להיכנס לאזור שנחאי רבתי, וגם לקנטון. אני, אם אני אראה כותרת בגלובס, הישראלים הוציאו 50% ממה שהם הוציאו כל שנה בחול והשאירו את הכסף בארץ, אין יותר מאושר, יותר מביבי, טראמפ, זה יהיה הכי יפה לראות. אני מאחלת לכל איש עסקים ולכל בעל חנות קטנה בישראל, שישב, וגם כשהדלת שלו סגורה, שיוצאים משלוחים של הכל. אמן. וזה אמור להיות המהלך הבא, אני חושבת שזה מה שצריך לעשות. אני אומר, קודם כל ישראלי, ואחרי זה רווקים סינים. תמיד. אילה גרינפלד. תודה רבה לך. תודה, היה מעניין. גם לנו, למדתי הרבה דברים, על כל מיני חגים שלא שמעתי. חבל שלא לימדו אותי על החגים האלה שהייתי קטן. האמת שטוב שלא. נועם פתחי, תודה רבה לך. תודה רבה לכם גם שהייתם איתנו. האם אראל סגל ובועז גולן כבר מוכנים ושומעים אותי? מוכנים ושומעים אותך, שמעון. בלי גיטרות. אז רציתי לשאול אותך, אני רואה ששניכם, אראל, אני רוצה לשאול אותך ואת בועז,
כמה אתם עוצבים מ-0 עד שמעון ריקלין? אני כאילו, אני יכול לעשות בנג'י על השערות של הזקן שלך מרוב שאני עצוב. אני בועס חבל על הזמן. כן, ואמרתי לך אתמול כבר, תשמע, אבל איך אומרים? It's an over the fat lady. סי, אולי תשאיר הגברת השמנה, אני לא יודע איפה הוא יהיה. אני אומר, ניקי איילי 2024. ובוז, אבל מה נעשה את ניקי איילי? מה נעשה עכשיו עם ביידן וכל הסביבה שלו? מה שלא עשינו עד עכשיו, במקום שנהיה כוכב בדגל שלהם, שנתחיל לעבוד, לבד. כן, אוקיי, זה מעניין, זה הולך להיות... מספיק. אני חולק על פועל בועז, אני חושב שזה הולך להיות מאוד מאוד מאתגר, ישפיע מאוד על הפוליטיקה הישראלית, נותן רוח במפרסים של השמאל. בג"ץ בטוח מבסוץ. וגם איראן. סיפור מסבך את כל האירוע. אבל יאללה, חברים, הסיפור המרכזי שלכם, אראל סגל, בועז גולן, שבת שלום לכם ושיהיה בהצלחה.